היום, ולכל אחד ואחד מכם מהמרכז ומבחוץ שבאו ושגיבו במיוחד לחלק כבוד לזכרה של אמי עליה השלום. אמא הייתה מגשרת בין עולמות, בין עולם שאיננו, דרך עולם שהרס וחורבן, חילוץ לקנדה, מעבר לסמינר והוראה בכל הרמות במשך יובל שנים. שמעתי לאחרונה דבר נפלא, שאחד שעבר דברים קשים ביותר, כתב מכתב לרבי מחב"ד, הוא בעצמו לא היה חסיד חב"ד, והוא ביקש דרך להתמודד עם קשיים שלו, והוא אמר לו שהרבה פעמים יש לנשמה של אדם אור אדיר. האור אדיר אבל מסתתר מאחורי מסכים, ועל ידי שהאדם עובר קשיים ומתמודד איתם, האור הזה יכול לפקוע ולהשתחרר, ואדם יכול להגיע ולהתעלות למקומות ולמחוזות שלולי זה בכלל לא היו שייכים אליו. הדבר הזה מאוד מאוד קשור באמת למה שאמי עברה בחיים שלה. היא זכתה דווקא מתוך הסיפור שלה לגעת באלפי נשמות ברחבי העולם על ידי הרצאות במשך כחצי יובל שנים בארץ, המשרות אמונה והתרוממות וטובת בהמשך זהות יהודית באופן שהתקבלה על הלב והשומעים באופן פלאי, דברים שממש אנשים בדרך כלל לא יוכלו להגיד. בן אחי, האח שלי שלא הצליח להגיע היום, יוסי נוסע הרבה לחוץ לארץ בשביל להביא כסף לנצרכים, ובאגודה שיד אליעזר, בעזרי, וכשהוא לא נמצא, או שאני הייתי נוסע לאמא בביתר לידו, או שאחד הילדים שלו, והחתן הגדול שלו, רב מוישה ורטנטל, היה שם בשבת, והוא אמר את הקידוש בנוסח ספרד, נוסח חסידי שהוא רגיל מהבית. אמא הייתה רגילה לנוסח של אשכנז בליל שבת, וההבדל הבולט הוא שבנוסח אשכנז מוסיפים, כמו שכולם מוסיפים בחגים, כיוונו ובחרת ואותנו קידשת מכל העמים. אז אחרי הקידוש היא אמרה לו, קידשת מאוד יפה, אבל איך דילגת לעיקר? אז הוא אמר, זה נוסח אחר. לא היה מי לדבר. ובסוף הוא אימץ את זה, והוא החליט שלכבודה והתעוררות שלה, הוא באמת אומר את זה בכל שבת. זה היה אחד האדנים, אחד העמודים בחיים שלה, לחיות, כיוונו ובחרת ואותנו קידשת מכל העמים. היא הרבה פעמים הייתה אומרת, מי המאמין שמיתומה קטנה זו, ילדה של אף אחד יצא משהו. ובכל זאת היא הצליחה, ועוד נבין בעזרת השם בהמשך, לעבוד על ידי מה שספגה בבית, על ידי מגע עם דמויות הוד, לחיות בעצמה כדמות אצילית שיהודייה גאה ביהדותה. היא נולדה במשפחה חסידית בעיר בשם הרצה בצפון מזרח רומניה. השם הנעורים שלה היה בוימז, שזה או עץ חזק או אולי ביום לשון רומני של בנימין. אחד מהבני דודים באמת שלי, המעטים ששרדו, אחד לקח את השם עציון ואחד את השם גופר. על כל פנים, אמא שלה הייתה אישה גדולה, כן, בעלת חסד, מרפאה, מיילדת, וקראו לו, כינו אותה הגויים, דומברה ברכה. אמא, כפי שראיתם מאחורי, עם שיער בלונדי, עיני כחולות, ונראה תקף איך זה
תרם להישרדות שלה. השטטל, הבית, היוו מקור חום של תורה ומצוות, שבת וחגים. אבא שלה היה סוחר, היה הרבה מחוץ למקום, אבל כשהוא היה בבית, או שהיה בסעודות שבת, או שהיה בבית המדרש. וכשרצתה לפגוש אותו, היושבת לו על הברכיים בבית המדרש, ומתפוגגת מהלימוד תורה שלו. היה שם גם אנטישמיות, והקשה עליה. בבית דיברו יידיש, אבא דיבר עברית בשבת, אז למדה עברית, ורומנית מרחוב, וכשהרוסים כבשו את המקום, היא גם למדה רוסית בבית ספר. הבניין הזה זה בית כנסת, חיפשתי בוויקיפדיה על העיר, והראיתי את התמונה לאמא, וכן, אני זוכרת, והבית ליד זה לבית של הרב. זה בדיוק איך שזה נראה. כבר בגיל 9.5, נקטעה על ילדותה, ועברה, וגורשו היהודים מאזור לאזור טרנסניסטריה, מעבר לנהר הדנייסטר מזרחה לכיוון אוקראינה. זה היה הסכם כשהרודן ברומניה באותה תקופה, יון אנטונסקו יימח שמו, הצטרף להיטלר יימח שמו, הוא נתן לו את האזור הזה לעשות בו כרצונו, ושם גורשו היהודים. לא היה הרבה תחמושת, אבל התהגו ופשוט ברב, בקור, זה היה בתחילת החורף, מחלות ועוד דרכים מסורתיות של הגויים. באחת התחנות עצרו וראה איזה ילדה, אנשים היו מגיעים שעוברים, מחפשים למכור להם ביוקר אוכל או משהו אחר, ולדלות את מה שהביאו איתם, מה שהספיקו לפני הגירוש ב5 דקות התראה. ואמא ראתה איזה בת גילה שבוכה, והיא שואלת אותה ברוסית מה יש, אז היא אמרה אני לא מסתדרת בבית ספר. אז היא אמרה לה, תביא את הספרים, אני אעזור לך. והיא לימדה אותה את החומרים, היא הכירה, והיא חזרה מאושרת הביתה, ולאחר זמן קצר יצאה עם כיכר לחם, שזה היה שווה זהב, ואמא שלה לקחה את זה וחיכה. היו כבר המון יתומים בדרך. הדרך היה שרוי בגופות, היו כלבים מסתובבים עברי אדם, ואמא שלה, אחת אחרי השני הילדים שהיו, הלכו לעולמם, גם אבא נרצח, כל הזמן הייתה צירה, את תחיי, את תזכרי, את תספרי לעולם. בתחילת הדרך היה לה מאוד קשה, היה בוץ תובעני, סמיך, והקור, ולא היה כוח ללכת. מי שלא הלך, או שמת במקום, או שרו בו. היא הייתה מספרת שהדבר הכי קל היה פשוט לשבת ולמות. לא היה טעם לחיות, לא היה ציפייה לחיות. היא הסתכלה, ראה שאחד הנאצים יימח שמו נראה פחות אכזרי מאחרים. משכה במעיל שלו, והוא מסתכל, ידונת, מה את רוצה? והיא אמרה, מה אכפת לך אם אני אמות? אז מה את רוצה? תשים, לשבת בעגלה. והוא נתן לה תקופה מסוימת לשבת בעגלה. אבל עוד לפני זה, ראו אותה, עברו עם הרכבים, וראו את הילדה הזאת, הנראית ארית לבהדרין, ואמרו, אתם חטפתם ילדה משלנו, ולקחו אותה. היא בכתה, ההורים בכו, ובדרך לא מובנת, הסכימו להחזיר אותה למשפחה. אבל כאן נפל האסימון. אני יכולה להתחזות. ויום אחד היא יוצאת לחפש אוכל עם כמה חברות, הייתה מספיק קטנה
לא למשוך את העיניים של הגברים, ומספיק גדולה איכשהו להסתדר. מצאו קצת אוכל והחברות חזרו, והיא אמרה לא, אני נשארת. למה? ככה. אחרי חצי יום היא חזרה, ומצאה שאימא שלה פרחה נשמתה. שמה בקור, אימא שלה היה בעל ערימת גופות, ללא שום בגד. בגד היה פיקוח נפש. היא מכרה את מה שהיא אספה, בשביל להשיג איזה סדין לכסות את אימא, ופשוט ברחה משם. ברחה, חיפשה בית בלי ילדים. עם ילדים אין סיכוי, הילדים אכזריים ביותר היו. הילדים בכלל הם אכזרי עד שתופסים יותר את החיים בתקווה. ראתה בית שאין שם ילדים ודפקה לי הדלת. תארו לעצמכם איך היא נראית בלי אוכל ובלי מים, בלי שום דבר כל התקופה. אישה בגיל הביניים פתחה את הבית, היא הצליבה את עצמה ונתנה להיכנס. היא אמרה, אני יתומה מאוקראינה, ההורים נהרגו, דיברה רוסית שוטפת. הכניסה אותה ולקחה את הבגדים, שמה בתנור לשרוף את הכינים, נתנה לה קצת מרק חם והפשיבה אותה ליד התנור. אחרי כמה שעות או יותר בעלה נכנס, מסתכל על אמא שלי שכאמור נראית עית לגמרי, והוא אומר לה, ז'ודובקה. הוא מיד תפס, יהודייה מלוכלכת, מאיפה את? אז היא אמרה, הייתה מהתחנה איפה שהם היו כפייגרות. הוא אמר, ז'ודובקה עם מזל. כי אתמול החיילים, כנראה שהוא היה ביניהם, דחפו אותם ליער ושרפו את היער. עוד נס בדרך של ההצלה מיני הרבה ניסים. אנשים שהיו במחנות, כמה שהיה נורא ואיום וקשה, אבל חברה היה להם. אמא, לא מובן, בגיל 9.5, לבד בעולם, ושורדת, ואוחזת ביהדות. לא יודעת מה תאריכים, מחליטה מתי פסח, 8 ימים לא אוכלת לחם, וכדומה. היא הגיעה בשלב מסוים למקום, ואיזו אישה שיש לה פונדק, היא שאלה אותה אם היא יכולה לעזור לה. היא שאלה את האישה, היא אמרה, קחי צלחת ותשטפי לי. רצתה לבחון אותה אם היא תברח עם הצלחת או תעזור. היא שטפה טוב את הצלחת, והיא הייתה עוזרת אצלה, היא נכנסה אצלה. באותה פונדק, כמו כנראה הרבה, הגרמנים היו מגיעים, אוכלים, ובמקום לשלם היו עושים הרס במקום. והאישה הזאת, מדאם בוקובסקי, הייתה בוכה. אז אמא שאלה אותה פעם אחת, למה את בוכה? סיפרה לה מה קרה. אז אמרה, אל תדאגי, אני הבנתי שהם הולכים לעשות את זה. כנראה היא הייתה דוברת יידיש, הבינה את הגרמנית שלהם. אז עשו ביניהם סימן, וכל פעם לפני שעשו משהו, הזמינה כמה אוקראינים מקומיים רכבים, משקה על הבית, והגרמנים כבר התנהגו כמו שצריך. האם הלכה והתעשרה ובאמת עוררה באיזשהו שלב את החשד של אחד שמה, אבל איכשהו זה שרד. יום אחד הגיעו כמה אנשים יהודים שבמקום וחיפשו משהו ודיברו רומנית, ובאזור הזה רק יהודים דיברו רומנית. עם לב הרחמן שלה היא סיפרה להם מה שהם מחפשים. הבינו שיהודייה, והם חיפשו יהודים בשביל איזה מכסה של גירוש, וחטפו אותה.
הייתה על רכבת למחנה שנקרא פצ'ורה. פצ'ורה ידוע על שניים שיצאו משם. היהודים הגיעו לשם, כולם, לא היה שם אוכל, אכלו עשב, אכלו בשר אדם. יידלך, רטב את זה, תנצלו, תברחו מכאן. ומי היה יכול? היא התיישבה ליד השער וראתה אחרי כמה שעות, יום יומיים, איך שהשוער מדברת עם איזה אישה בשביל לסחור איתה, והוא כבר כולו תפוס בה, והיא פשוט בחרה להם בין הרגליים, ובדרך לא גרך היא חזרה לעשרות אם לא מאות קילומטרים חזרה לגברת בוקובסה. היו כל מיני נידודים. ב-1943 הרומנים ראו שהגרמנים הולכים כבר להפסיד במלחמה, והם ניסו לחפות על עצמם, והם הזמינו בחזרה מטרנסניסטריה את היתומים, היהודים. אבל היה צריך להיות איזשהו סימן, איזשהו זיהוי. היא שכחה את היידיש ואת העברית. והיה באמת בין אלו שישבו על הוועדה, היה אחד מורה שכטר, יעקב שכטר, זיכרונו לברכה, שזיהה אותה, והיא הייתה ברכבת בחזרה. היו עוד כמה וכמה נידודים, והיא הייתה בבית יתומים בבוקרשט, שזה היה במבנה משותף עם בית חולים. היא הצטרפה לקבוצה שמיועדת לעלות לארץ, ובלילה לפני ההפלגה התפוצץ לה אפנדיציט, וגם היום זה סכנת נפשות. בימי מלחמה ולפני האנטיביוטיקה ובקושי זמין, זה היה ממש כמעט ללא סיכוי. היה רופא אחד צעיר שאמר, אני לא אומר נואש כמו חברים, והוא טיפל בה, ובניסי ניסים היא שרדה. הוא אפילו לא ידע את השם שלה, כל הפרודינטית, על שם אפנדיציט והמחלה. אז במקום לעלות על נייר היתומים הכפורי, שזו אחד הזכרים, רק מטרנסניסטריה היו שם 60 יתומות שנספו כשזה התפוצץ, אז התפוצץ לו את האפנדיציט והיא ניצלה. ב-1947 היא הצטרפה לבריחה מרומניה הקומוניסטית. היו לו אילו תעודות, היו לו ניירות פולנית מזויפת, ברחו ברכבת לבודפסט, בחציית הגבול לאוסטריה, ברחו בחושך, ועם הפעילים שהבריחה, ושאלו בעברית מי אתם, ומי שאמר עמך, ידעו שזה יהודים ולא מלשינים, ועלו על משאיות, העלו אותם לעיר וינה. והגיע בהמשך לחמנה הכורים ביאליק בזלצברג, ושמה מצא חן בעיני פעילה מהאו"ם גברת גרטה פישר, ששכנע אותו במקום להגיע לארץ עם מלחמה, שתיסע לחוף מבטחים בקנדה להיות מאומצת את המשפחה. והיא הסכימה. 1948 בחורף היא הגיעה לקנדה בהפלגה באונייה וברכבת מהליפקס 3-4 אלף קילומטר, כל העם ירדו בתחנות שלהם, הגיע לקלגרי, שזה כבר צד המערבי של קנדה. המשפחה ביום הראשון, יום השני, אמרו לנו, קליינה מיידלה, ילדה קטנה, ספרי, אנחנו שמענו כל מיני דברים, מה היה שם? היא סיפרה דברים כהווייתם, והם אמרו לו, ילדה קטנה, יש לך דמיון מאוד גדול.
כמובן שנפגעה עד עמקי נשמתה, ולקחה את הזיכרונות, נעלה אותם בכספת וזרקה את המפתח. ובכל כוחה החביאה את מה היה. אבל הזיכרונות האלו הן לא יושבות בשקט. וזה התמודדה במשך 50 שנה עד שהתחילה לספר. למדה שם בבית ספר, ומורה, היא מצאה חן בעיני אחד המורים, והוא עזר לה, הוא אמר, יש במונטריאול סמינר למורים יהודים, יש מחסור, ואני רוצה לעזור לך להתכונן, להתקבל לשם. והיא במשך החודשים, היא קיבלה את הזמנה לרעיון ולהתקבל, והגיעה לשם, ושואל אותה המקבל, הכל ביידיש, את יהודייה? הייתה נראית ממש שיקסה, עיניים כחולות, שיער בלונדיני, צמות, כמו ארי טיפוסית. אז היא אומרת, כן, אני יהודייה, מבית יהודי. אז הוא שואל, תני לי סימן, מה אני אגיד לו? הברכה של שבת מאבא, הנרות של אמא, מה אני אתן לו? אז הייתה לה הברקה, היא אמרה, אני יידיש מיידל, אני ילדה יהודייה, אין לי מה להורות. הוא כבר הבין והתגלגל בצחוק וקיבל אותה. והוא הבין שבאמת יהודייה, תוך 1.5 שנה היא סיימה את הלימודים, זה תוך כדי שלפחות פעם אחת היא ננעלה בספרייה בלילה, כי לא שמו לב שהיא שמה. ישבה ולמדה ולמדה ולמדה. זאת הכיתה הראשונה שלה. כאשר בכניסה לכיתה, בשיעור הראשון, היא פחדה להיכנס. אז המורה ראתה אותה ליד הדלת, מה קורה? אז היא אמרה, אני מפחדת. דחף אותה פנימה והחזיק את הידית, דחף את הפנימה להחזיק את הידית שלא תוכל לברוח. היא הייתה שמה, הבינה את מצבה והתחילה לצחוק. היא התחילה גם להיזכר בעבר שלה, הייתה מבובלת משני הצדדים, הילדים ראו את הצחוק שלה, גם התחילו לצחוק. זה היה כיתה ב', אז התחילה לשיר שירים שהם למדו בכיתה א', וילדים הצטרפו, והם נהנו, והם צחקו. היא שואלת אחת, למה אתה צוחק, למה צוחקת? היא אמרה, את שר כל כך יפה. וככה התחילה. 50 שנה היא עסקה בהוראה, בהעברת התודעה, ולפני שסיפרה לעולם, היא זכרה והעביר את המסר היהודי, את הלב היהודי, את הבית החסידי. אנחנו 3 אחים, אני האמצעי, בצד ימין בתמונה האמצעית, וכל אחד, ההורים נתנו לנו להגיע לכיוונים שלנו, וכל אחד בכיוון אחר בחיים. תכף תראו עוד תמונה. היא הייתה כמה 4-5 בבוקר, ערב שבת בחורף, בוודאי 4, כי הייתה חוזרת ב4 אחרי הצהריים להדליק נרות. זה הבית ספר עממי, ולא דתי, ולא היה סיבה לסיים מוקדם ביום שישי. לעולם אח שלי הקטן שהכי הרבה שנים בבית הדגיש בשבעה, לעולם לא להתלוננה שאין לה כוח, שזה קשה להיות יהודי, או שום דבר אחר. בית מלא אורחים, בית של חסד, בית של שמחה. היה לה, אם עוזרת פעם אחת בשבוע, תוך 7 שנים,
היא סיימה תואר ראשון ותואר שני. זה באמת לא מובן, אבל היא שחקה את עצמה. באמת אחד המורים שלה מהסמינר אמר לה, תיזהרי, כי בגיל מבוגר תשלמי על זה ביוקר. והיא באמת הייתה מאוד מאוד שחוקה בשנים האחרונות. היא גם היו לשיעורים פרטיים, שיעור פרשת השבוע לנשים בבית הכנסת. אגב, פעם אחת היה לתלמיד, אני תמיד אהבתי כילד קטן לשבת מתחת לשולחן, כי אמא לא השתה לי לשבת מעל עם התלמיד. ופעם היה אחד מבית מאוד מאוד, לא ידעו כלום, והוא לימד אותו שמע לקראת הבר מצווה, והוא לא הצליח להגות לתותפות, לא הלך לו. אז אני ככה הוצאתי את הראש מתחת לשולחן, נקטתי בשם שלו, אמר לו, תגיד לתותפות. והוא התבייש והוא הצליח. אז על כל פנים, זה תמונה אחת במחנה קיץ שרואים, שלחו אותנו, וזה היה כנראה ב-74, בגיל 14, ואני בצד שמאל ליד אבא, זיכרונו לברכה, וזאת תמונה מה-30 שאנחנו ביחד בארץ. אח קטן, כמו אמרתי, הוא פועל למען מסכנים, ואח הגדול הוא רופא. לקראת הפנסיה מצא אותה בדרך לא דרך אישה בצד השני של העיר שהייתה גם מהרצה, הייתה יותר מבוגרת מאמא וזכרה אותה והתקשרה אליה והפשירה הודעות במזכירה. אמא לא הייתה בהתחלה ופשוט אנחנו מילדים ניצולי שואה, ואנחנו צריכים שאת תהיה הפה שלנו. היא אמרה, אני לא יכולה. פעמיים ביום במשך 1.5 שנה לא הרפתה ורדפה אחריה. עד שיום אחד הסכימה לדבר. הרבה מאוד אנשים שהכירו אותה היו פשוט פורי פה, המומים. את לא בתדמית של ניצול שואה. זה לא יכול להיות. והם לקחו אותה כראש והתחילה לדבר. זמן קצר לאחר מכן הגשימה את חלומות החיים ועלתה לארץ לביתר עילית ליד אח שלי. אח שלי באותה תקופה היה בעיר העתיקה עם ארגון Heritage House של יהודי בשם הרב מאיר שוסטר זיכרונו לברכה. הרבה אמריקאים יודעים, הוא הסתובב כל הזמן ליד הכותל המערבי, אסף יהודים, והוא ראה מישהו עם תרמיל, סליחה, יש לך מה השעה? אז הוא אומר, כן, אתה יהודי? כן, אתה רוצה ללמוד על היהדות, לקבל ארוחה חמה בחינם? והוא התחיל ככה, הוא משבץ אנשים לישיבה. וזה היה ההוסטל שלו. יום אחד היה שם אחד שהיה עם ההוסטל מיש התורה באנגליה, והוא פגש את אח שלי, והוא אמר, תשמע, אני צריך מרצה, נתקעתי בלי מרצה לקבוצה. אז הוא אומר, קח את אמא שלי. אח שלי יוסי הוא בטחן, אז הוא אומר, יוסי, אני צריך מרצה. אז הוא אומר, אתה לא יודע מה אתה מדבר. אמא שלי תמלא את המשבצת על האחריות שלך. והיא דיברה בגאון, כמו שאבא זיכרונו לברכה היה אומר, פתחה את הפה, אפשר לשמוע סיכה נופלת. זה היה כוח מיוחד שהשם חנן אותה. הוא פתח לה שערים והתחילה להרצות באש התורה ובכל מגזרי הציבור, כמו שאח שלי הגדול אומר, מקעקועים לציציות, עברית, אנגלית, יידיש. כן, יד ושם, צהל, ברת'רייט, חיל האוויר, גם הוא 3,000 חיילים בבסיס, הביאו אותה במסוק עם אבא בנגב, משטרה, מכבי אש. והוא דאג לה גם כן להרצות בכל מיני מקומות ואוניברסיטאות בעולם.
דיברה ללב, והסטודנטים קיבלו את המסר, ושנים אחרי זה, לא פעם, במרכז העיר מונטריאל, גברת קאופמן, כן, כן, את זוכרת אותי? לא. באיפה? אני הייתי בהרצאה שלך בקיימברידג'. אחרי ההרצאה שלך, כמו שאמרת, אני הבנתי את האחריות להיות יהודי ולהקים דורות. אני שברתי את הקשר שלי עם הגוי, התחלתי ללמוד, אני הייתי בעלת תשובה, התחתנתי עם בעלת תשובה, יש לי משפחה תורנית, הכל בזכותך. והחום, אהבה, ברכות, והייתה מעריפה על כולם. אלו חלק מתעודות הוקרה שפיררו את הסלון מכל מיני מקומות, מכל מיני, ואלו בעיקר של הצבא ששלחו והוקירו. כאן, פה זו תמונה לפני כנראה 15 שנים, משהו כזה, באח שלי צילם אותה באמצע הכנה של שיעור לנשים. הייתה מוסרת, כמו שמסרה בבית כנסת במונטריאל ב-15 שנה, אולי יותר, היא מסרה גם בארץ, בבית שלה. הייתה מוסרת שיעור פעם בשבוע במשך שעתיים, לעולם לא סיימה את מה שהיא הכינה, ולעולם לא הייתה מוכנה לדבר על מה שדיברה פעם. כל פעם הכנה מחדש. באותם שנים היא חיברה את הספר קודם באנגלית ותורגם לעברית. והספר באמת מתאר אחד הדברים הנדירים שאין, שיש שם פרק, 2 פרקים על יהדות קסומה בעיירה קטנה חסידית, בבית חסידי, מה הייתה ההוויה. העבר, ענני מלחמה, גירוש ותלאות, הצלה, שיקום, בניית משפחה, עלייה לארץ, ויש גם מפות של המסע שהכנו בעזרת גוגל מפס. הרבה אנשים סיפרו שהתחילו לקרוא ופשוט לא היה להם מה לקום לפני שסיימו את הספר. אז מי שמחליט לקנות, ראו הוזהרתם. תחליטו איך תתמודדו. זאת לפני גם כמה שנים טובות עם ילדים ונכדים. הייתה נותנת הרצאות ואומרת, זו הנקמה שלי. וזו הנקמה האמיתית. נראה קצת באורות טבעי הקשורים גם לבר אילן, רעיון נפלא שפורסם בוויינט. במלחמה הזאת, להישאר יהודי היה קידוש השם. כי זאת הייתה המלחמה על היהודים והיהדות. במשך 50 שנה היו חוויות המלחמה של לאה קאופמן נעולות בתיבת זיכרון. ייתכן וסיפורה היה דומם לנצח אלמלא הצורך שחשה לספר ולחשוף, שהעולם לא ישכח. עיקר סיפורה הוא על מקום הנקרא טרנסניסטריה, שניצוליו המעטים נותרו אילמים מהזוועות. היינו 7 ילדים, אבא ואמא. אמא הייתה מיילדת, שבאו לקרוא לה, היא לא שאלה את היהודי, היא הלכה. המלחמה פרצה בפולניה, פליטים באו, והם היו אצלנו בבית. אמא אמרה שהם אורחים לשבת. אני לא ידעתי שיש מלחמה בעולם. היו בדיקות חזקות מסביב לבית. ז'ידן, התחו את הדלת. אבא שלי שהיה באמצע קידוש. הם סיימו לנו לברוח ולהתחבא. והרומנים נכנסו ואמרו, איפה הילדים? הוריי לא ענו. והוציאו אותנו וסידרו אותנו לפני קיר, לפי גובה. אני הייתי בצד אחד ולא זוכרת עד היום מי היה בצד השני. עמדנו לפני קבוצה מוכנה להרוג אותנו, עם הרובים. אני התעצמתי את העיניים, התחלתי שמע ישראל, לא בכיתי בכלל. ואמא ואבא אמרו, אל תבכו, כי עוד מעט נהיה בגן עדן ביחד.
אבל כנראה שקדוש ברוך הוא לא היה מוכן לקבל אותנו לגן עדן, כי ראש היורים צרח, תורידו את הרובים. הוא מצביע על אמא שלי, הוא אומר, אתם רואים את האישה הזאת? שאני עמדתי להיוולד, אמא שלי ואני היינו בסכנה גדולה של מוות. האישה הזאת הצילה אותנו. אני לא יכול להרוג אותה. קרוב לבוקר באו הרומנים, יש להם 5 דקות להיות בכיכר השוק. אמרתי, אמא, אני רעבה, מתי הולכים הביתה? היא לא ענתה לי. אמרתי, איזה חטא חטאנו? למה מגיע לנו כזה עונש? והיא התכופפה ובכתה ולא רצתה להסתכל לי בפנים, כי לא הייתה לה תשובה. ואף פעם לא ראיתי את הבית שוב. וזאת הייתה התחלת צעדת המוות. איך שצעדנו ראינו יד מלא דם, או רגל, או פנים, שניסה לקום ונשארו שם. הרגו את אבי, ואת אחי לקחו לעבודה, ואני אף פעם לא ראיתי אותם שוב. יום אחד ראיתי שהבנות לא זזות. אמרתי, מאמה, זה שלופן, הן ישנות? ואמא אמרה, nein, mein Kind, sie seien tot, הם מתו. יצאתי לחפש אוכל. רצתי לאורווה ואמא שלי הייתה מתה, בלי בגד על הרצפה. בכיתי מרות ושאלתי, מי רוצה לקנות את האוכל שבשקית? אני רוצה בגד לכסות את אמא והאחיות שלי. כיסיתי אותם, בכיתי ורצתי למצוא חיים. אמא אמרה, אני חייבת לחיות, לזכור ולספר לעולם. אני לא הבנתי את המילים חוץ אסור לי למות. אין לי ספק שהשם היה איתי כל צעד וצעד. לאה שרדה את שנות המלחמה על ידי מסתור אצל משפחות רומניות. בגיל 16 היא הובאה לקנדה על ידי הקונגרס היהודי הקנדי, נכנסה לאקדמיה למורים לעברית ויידיש והפכה למורה מסורה. את עבר המלחמה לא חלקה עם איש. האתגר הגדול שעמד מולה היה כשהוחלט בבתי הספר להכניס וללמד את נושא השואה. לא יכולתי להגיד להם מה שעיניי ראו. לא יכולתי. אמרתי להם, כל מה שאני אגיד לכם זה אמת. ושתדעו שכל מה שאני מספרת לכם זה טיפה בכוס מים, אפילו לא טיפה. המנהלת אומרת, מה עשית לילדים היום? אמרתי, סיפרתי על אחד, רק אחד. כך צריך ללמד שואה. על אחד. קחו ילד הביתה, שיש לכם מסיבת חג, או שבת, או שמחה, שיהיה כיסא ריק. זה הכיסא של הילד בשואה. זאת הנקמה שלי. זאת הנקמה שלי, שאני זכיתי לא רק להישאר בחיים, אבל לבנות. זה השבט שלי. אני לא סיפרתי לילדיי. הם שאלו, ואני אמרתי שתגדלו. אני לא רציתי שהילדים שלי יהיו מנהלים. לחיות, לזכור ולספר לעולם. אני קוראת לספר לפי הצו של אמא שלי. כחלק משבירת השתיקה כתבה ספר המספר את מסע ילדותה, השזור מסרים של גבורה ואמונה. כמי שנטלה על עצמה שליחות, נפגשת לאה בפני חיילים ובני נוער, ובגבורה עילאית מספרת את סיפורה. חייבים לספר. אני מרגישה התחייבות המתים. פעם ראשונה ששם אותי לפני 300 במדים, אני כמה דקות הייתי בהלם. אם אני ראיתי חייל, ידעתי שזה מוות. ופה פתאום אני רואה כל כך הרבה כן ירבו לפניי. ולקח כמה דקות לסדר לי את הראש, ואני אומרת להם,
הדבר הכי חשוב שאתם חייבים לעשות, לתת ילדיהם בית יהודי וחינוך יהודי. הם צריכים לדעת את ההיסטוריה של העם שלנו, והם צריכים לדעת מי הם כל יום. אלה שמתחתנים עם גויים, הם עוזרים לנאצים, הם מתנדבים למוות רוחני. לא נכחד מבניהם לדור האחרון, מספרים תהילות השם בזוזו, בנפלאותיו אשר עשה לנו. ביחד אף אחד לא יכול לעשות לנו כלום. הבעיה שלנו שאנחנו מפוזר ומפורד בינינו ובין עמנו. יש תקווה, ואני מקווה רק שאנחנו נמצא את התקווה בזמן. זה הייתה מגיעה כל שנה ביום השואה למחוז יהודה ולדבר, להרצות. בשנים האחרונות לא יכלה, אז הם באו אליה, וזה מיום השואה האחרון שלה. עם ישראל חי, עם ישראל חי, עם ישראל חי, עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי, עם ישראל חי, עם ישראל חי, עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי. מי ייתן שייתן לכם כוח ושתוכלו להשיג את הטוב לכל מילדיהם. שהשרשרת תהיה מלאה ולא תתבייש אף פעם. יישאר אלה אבינו שבשמיים. כן, הייתה אומרת הרבה פעמים, כאשר יש לאדם למה, הוא יכול להתמודד עם כל מה. וכמו שהזכרנו, הייתה מדגישה להיות גאה ביהדות, ללמוד במקורות היהדות, להתחתן רק עם יהודי יהודייה, לחנך ילדים, תורה ומצוות. יהי רצון לפניך, אדוני אלוהי ואלוהי אבותיי, שתכונן אותי ואת משפחתי ותיתן לנו לכל עם ישראל חיים טובים וארוכים, ותזכרני בזיכרון טובה וברכה, ותשכין שכינתך בינינו, וזכני לגדל בנים ובני בנים, חכמים ונבונים, אנשי אמת, זרע קודש באדוני דבקים, ומאירים את העולם בתורה ובמעשים טובים, ובכל מלאכת עבודת הבורא. אנא, שמע את תחינתי, בזכות שרה, רבקה, רחל ולאה אמותינו, והאר נרנו שלא יבכה לעולם ועד, והאר פניך פן ישע. אמן. ריבונו של עולם, watch over my grandchildren and my great-grandchildren. Keep them safe, keep them Jewish, keep them holy, and help them build a better world, a world with peace. They should never know what I know. They should never see what I saw. They should have a world of shalom, uvracha,
תודה רבה.